אבל זה לא נכון. אבל אתה תגיד לי, למה אתה שונא ישראל? תן לי סיבה אחת. דיברנו לכמה שעות, ובאמת, הייתה שאלה טובה למה אני שונא ישראל. קורא לי נפתלי, אני בן 25. אני ערבי ציוני מקווית. כשנפתלי בן יהודה כפי שהוא מכנה את עצמו פנה אליהם. Whose rockets are firing at those children? Israeli rockets. Yes? Yeah. At innocent children? Okay, well, let me explain. Okay. Israel has every right to defend itself. שלום, יעשה שלום. עד מתי ישרים אדוני, עד מתי ישרים?